תראה, שים קצת ככה וקצת ככה. רגע, זה פפריקה מתוקה, פפריקה חריפה. תראה. ביחד שמה בתוך הבשר ומערבבת. ככה. הנה. ומה שהכנסת עכשיו זה בעצם רסק עגבניות. במקום עגבניות, אני אוהבת עגבניות. מה שמת בתוך הרסק? את הפפריקה חריפה? לא, פפריקה שמתי פה. לא משנה, היא הגיעה לאותו מקום הזה. לא, אם אתה לא שורט את החריף, יהיה חריף מאוד, לא תוכל לאכול. יפה מאוד. הנה, תסתכל. עושים ככה. עכשיו הולכים לפי בני אדם. כמה אנחנו? אנחנו אחד. נשים לטליה אחתו. אחד גם שלי. אולי לא שלי. אולי של אורח. אולי... זהו. נכון? כן. תראה. זה מחלק את השיזוף. כן, רק רגע. כשאתה מתגן את זה ככה,